אבא, ממה אתה הכי מפחד? הזמניות, הזמניות. כל הזמניות. הכל הולך... הכל הולך ונגמר, וצריך פשוט לעשות את הטוב ביותר במסגרת הזמן הזה. אוי, תחכי רגע. עוד אחד. אחת, עם אישה אחת את מתכוונת? לא נראה לי, לא נראה לי הוורסיה הנכונה. אני אמרתי שאני חושב שאני אגיע ביום ראשון, וקיוויתי שאני אוכל אולי לעשות משהו בעניין הזה. מה לעשות שזה נפל בין הכיסאות? אני לא יכול לשנות את זה. אני, תראה, זה נפל בין הכיסאות, זה ילד שלך, נפל בין הכיסאות, זה לא בשבילה. אין מה לעשות, החיים נמשכים והחיים יותר חזקים. בת זוג שלו, האדם המרכזי בחייו. אני לא רוצה שתכשילי אותי בכל מיני דברים בגלל שאני בוחר לספר לי. תכשילי אותי, אל תדאג, אני לא אכשיל אותך. לא, מה דיברתם? מה נראה לך שדיברנו? אני לא יודע מה דיברנו. דיברנו על מזג האוויר בטוסקנה. לא, אני שואל אותך מה דיברתם, אני לא שואל אותך מה דיברתם. עליך, דיברנו עליך. עליי, מה דיברתם עליי? רק דברים ראית. אתה ידעת מיום הראשון שאני איתך שהמטרה שלי היא להינשא. אני חושב שנישואים זאת מערכת חד צדדית, היא מפלה צד אחד לטובת הצד השני, ואני לא מוכן לעשות את זה. שמחה, אש, אהבה, מסירות נפש, איזה יופי. עוד נקה על חטא, כמו שאומרים. גילתה את זה שיש תינוק. לא יודע איך היא גילתה את זה, אני לא מבין איך היא גילתה את זה. היא כנראה מחטטת לי ב... לא יודע איך היא יודעת את זה עכשיו. אני אף פעם לא היה לי בן אדם שאהבתי כמו שאני אוהב אותך, אף פעם, זה לא היה דבר כזה. למה אני היחידה שעוד, בקשתי עוד מאמינה, עד המוות זה ככה.